נעשה עכשיו את התרגול עוד פעם, אני רואה שעכשיו זה הרבה יותר ועובד, יותר טוב, ומה שאני רואה שעשה את ההבדל, זה ששחררתי, אבל גם במובן של, של הכללים, של איך לעבוד עם זה, לעשות את זה יותר כמו איך שבא לי, ומה שמאוד עזר לי זה בפגישה הזאת, שגם ככה מתוך השיחה, לשמוע מכל מיני אנשים את השיטות, וגם קצת ממך על זה שזה ככה, שזה לא חייב להיות כזה, חשוב מאוד שבאיזשהו שלב אנחנו עושים את ההתאמות האישיות שלנו. גם לא כל טקסט הוא אותו דבר. אנחנו יכולים לבחור איך להתנהל עם הטקסט הזה, עם ספר סיפורת, עם ספר... פשוט נהדר, כי כמו שאמרת בסדנה הראשונה, זה פשוט קבוצה של המון המון שומרים בבת אחת. ולא מספיק יש לך את שלך, יש את כל האחרים מסביב. כן. ופה פתאום זה... בגלל שזה הרבה אנשים שכבר אחרי, עם הרבה הצלחות, זה נותן לי הרבה יותר כוח. ביטחון. ביטחון.